דוקטור שרון אלרועי פרייס, שהיא ראש שירותי בריאות הציבור. שלום דוקטור. בוקר טוב. תודה רבה שאת מצטרפת אלינו. את רוצה להגיב למה שאמרה כאן אדווה לוטן, שאין מספיק הסברה, אין מספיק נתונים שלכם לקראת מבצע החיסונים? אז שמעתי בקשב רב, מוכנה לקבל כל ביקורת. אנחנו עובדים בצורה נמרצת כל הזמן, גם על ההסברה, ואני חושבת שהדגש הוא שזה תהיה הסברה שמבוססת נתונים. אנחנו לא רוצים שכשמתחילים להגיע, לפתח כל מיני חיסונים, עוד לפני שאנחנו יודעים מה היעילות שלהם, ועוד לפני שאנחנו יודעים מה, על מה מדובר, אנחנו נתחיל להפגיז את הציבור בכל מיני נתונים. אני כן חושבת שאנחנו צריכים לפעול בצורה אחראית, לראות את הנתונים, להרגיש שאנחנו יודעים מה אנחנו משדרים לציבור, ואנחנו בטוחים בנתונים ובבטיחות, ואז כמובן לעשות את זה, ואנחנו כרגע במצב הזה עם קמפיינים של הסברה בכל המגזרים, בכל הרשתות. נשמח כמובן לעזרה של אדווה וכל גורמי ההסברה הציבוריים האחרים כדי לעבוד ביחד, כי המטרה של כולנו היא אחת, וזה לדאוג לבריאות הציבור ולהביא לחיסול של המגפה הזאת. עוד נדבר על החיסונים אוטוטו, גבירתי, יש לנו הרבה מה לשאול אותך, אבל קודם ולפני הכל, הנתונים של הבוקר לא טובים, הנתונים של הבוקר מראים שיש עלייה די משמעותית, שלא לומר דרמטית, במספר הנדבקים. מה הצעדים הבאים? האם בכלל ניתן עוד להתמודד עם זה בצורת הסברה, או שמה אנחנו דוהרים לעבר מגבלות ואחר כך אולי גם סגר? אני חייבת לומר שאנחנו עוד בשבוע שעבר הבאנו לקבינט את ההמלצה של משרד הבריאות שהיא ללכת לריסון מהודק. הכוונה בתהליך הזה זה ללכת שלב אחד אחורה, להגיד חברים, אנחנו צריכים לחזור למצב שבו אין מסחר לצערנו. כבר עכשיו? ואנחנו ברגע, עושים כרגע? זה הייתה ההצעה. זו הייתה ההצעה של משרד הבריאות, במקום לשבת ולחכות שהמספרים יעלו, ואז לעשות את הצעד הזה. כמה שעושים את הצעד הזה יותר מוקדם, ההגבלות הן יותר קלות, והמשך שלהם הוא קצר יותר. ולא צריך להגיע למצב שבו אנחנו מסתכלים על הפנדמיה הזאת, ועל הגל השלישי שהולך ועולה. אז היינו צריכים להיות כרגע יותר מ-60% מהישובים. היינו צריכים להיות בריסון מהודק, לפי מה שאת אומרת. זה מה שאני מבין ממך. כרגע... לפי ההמלצה... בהחלט, לפי המלצה של משרד הבריאות, היינו אמורים להיות כרגע בריסון מהודק. אנחנו רואים שהתחלואה היא תחלואה מפושטת במדינת ישראל. יותר מ-60% מהיישובים במדינת ישראל כיום מוגדרים בקריטריונים של אדום או כתום. יותר מ-60% מהאוכלוסייה במדינת ישראל בקריטריונים של אדום וכתום. למה להערכתך ההחלטה הזו לא התקבלה? כלומר, אמרתם שיקרה משהו, אכן קרה, אנחנו רואים את זה בנתונים הבוקר. השבוע הזה היה שבוע יקר מהבחינה הזאת. נכון, אז הניסיון הוא ניסיון בכל זאת לנסות להוריד את מקדם ההדבקה ולהשתלט על המגפה הזאת בדרך אחרת בלי להגיע למגבלות נוספות כרגע. אני מבינה את זה, אני מבינה את הקושי בלסגור את המסחר אחרי שהוא רק נפתח, אני מבינה את המצוקה גם של האנשים שקונים אבל בעיקר של בעלי החנויות שצריכים לדעת מה לעשות עם הסחורה שלהם והיו סגורים במשך תקופה ארוכה, והמשמעות של זה על המשק זה באמת מאוד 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 מובן לכולנו במשרד הבריאות. אבל צריך להבין שאם אנחנו מחכים יותר מדי זמן, בסוף המחיר הוא כבד גם לכלכלה, לא רק לבריאות, עם סגר שהוא יותר ממושך, לתקופה יותר ממושכת, ואז גם נדרשות עוד פעולות. אז... לסגור את מערכת החינוך שאנחנו לא רוצים, הגבלות תנועה ודברים כאלה. אז מה היא תוכנית המגירה כרגע? הציע... סליחה, כן תמשיכי, סליחה. מה שמשרד הבריאות הגיש לקבינט בשבוע שעבר, זה ריסון מהודק, זה אומר ללכת לפעולות שהן מוגבלות כרגע, אבל כן הגבלה יותר ממה שקיימת כיום, ולהפחית את הדבר הזה, ופעולות נוספות, שזה אומר לשים דגש על נדבג ועל התחלואה המיובאת, לסגור את המעברים עם הרשות הפלסטינאית, ועוד גורמים שמעלים את מקדם ההדבקה במדינת ישראל. אז זה הדברים שאנחנו הצענו, ומה שהיה לנו בעיקר חשוב, וזה כן עבר בקבינט, שתהיה החלטה של הממשלה, של הקבינט, באיזה מדדים כן עוצרים. לא לעמוד ולהסתכל, אם לא רוצים לעצור עכשיו, כי יש משמעות על הכלכלה ומליתר השיקולים, זה בסדר. אבל בוא נהיה אחראים, בוא נסתכל על הנתונים, נבין שלשם זה הולך ונקבע איפה עוצרים, ולא נגיע למצב כמו בגל השני, שבו אנחנו מנסים לעצור כשאנחנו ב-4,500 מאומתים ליום, ומן הסתם ברגע שעצרנו המספרים עוד מטפסים ומגיעים ל-9,000, ומדינת ישראל בגל הזה באותה תקופה הייתה שיאנית התמותה. בעולם. אז לא צריך להגיע לזה עוד פעם. כן הגענו בקבינט להחלטה, מתי אנחנו עוברים לצעדים של ריסון מהודק, שזה אומר 2,500 מאומתים ליום, או
מקדם הדבקה שהוא 1.32. אוקיי, רגע, שנייה. כבר יש החלטה לחזור אחורה. רגע, שנייה, בואי נעצור. אמרת, היינו צריכים כבר להיות בסוג של הידוק כזה. אז לא קרה. נכון. עכשיו אני שואל אותך, בקצב הזה, לפי מה שאת אומרת, אנחנו בדרך לסגר כללי. רוצים, לא רוצים, אנחנו בדרך לסגר כללי ארוך. אני אגיד ככה, אנחנו מנסים כל מה שאנחנו יכולים, כל מה שאנחנו יכולים כדי לא להגיע לסגר, כולל השלב של ריסון מעודק שהוא לא סגר, בריסון מעודק סוגרים את המסחר, זה באמת משמעות מאוד גדולה לבעלי העסקים עם המסחר, אבל עבודה ללא קהל ממשיכה להתרחש, חינוך ממשיך להתרחש בכל המקומות כמעט, למעט ביישובים אדומים וכתומים שבהם יש קצת יותר הגבלות, אבל אין הגבלות תנועה, ו... אי אפשר להגיד שזה סגר, אז אנחנו מנסים לראות מה אנחנו יכולים לעשות כדי לא להגיע לסגר מלא במדינת ישראל, ובנוסף אני אומרת שוב, יש עוד סעדים, יש תחלואה שמיובאת מחול, שאנחנו חייבים לטפל בה עם אכיפה, אני קוראת לכל גורמי האכיפה, לוודא שאנשים נמצאים בבידוד כשחוזרים מארצות אדומות. איך את מסבירה את נדבג? איך אני מסבירה? את נדבג, הסביר רגע בידוד. בידוד זה, את צודקת, כולם צריכים להיכנס לבידוד, ברור לגמרי. אבל איך את מסבירה את הטירוף? את ההזיה שמצטלמת מדי יום בנמל התעופה בן גוריון, אלפים אחד על השני, זה אנשים נוחתים, בלי בדיקות, עם קורונה, מה זה? אני אגיד ככה, נדבג זה מחדל. לא יכול להיות שאנחנו מגיעים לסיורים. אבל מחדל של מי? זה גם מחדל שלכם, אנחנו במשבר הזה ממרץ. מחדל שהפרצה הזו עדיין לא נסתמה ואתם אחראים לעניין הזה גם. אנחנו אחראים למה? בוא נעשה קצת סדר למה אנחנו אחראים. את ההתקהלויות בנתב"ג לא אחראים עליהם משרד הבריאות. יש גורמי אכיפה ויש רשות שדות התעופה שצריכים לדאוג שהם יענדו בתנאי תו הסגול שיש להם. כשאנחנו הגענו לסיורים בנתב"ג, הראו לי בצורה נפלאה את כל המסלולים וכמה מרחקים ואיך מנקים ואיך לא יהיו התקהלויות. בסוף, מה שנקרא במאני טיים, הדבר הזה לא עובד. וזה כן עניין של רשות שדות התעופה וגורמי האכיפה שם ובכלל לראות שההתקהלויות האלה, שהן כמובן מסוכנות, לא התרחשו. זה דבר אחד. למה אין דרישה? אבל דוקטור, אני רוצה... זהו, למה אין דרישה לבדיקות למי שנכנס לישראל? זה גם דבר... אנשים ממלאים טופס ואומרים, הכל טוב, הכל סבבה, למה לא לעשות בדיקות? אז אני אסביר. הבדיקות האלה, תהיה לנו תחושה שזה יעזור לנו למצוא את החולים. אז אני אתן קצת נתונים כדי שתבינו. מתוך כל המאומתים שחוזרים מחול, כל המאומתים שאנחנו עוקבים אחריהם, רק 3% מתוכם יהיו חיוביים ביום הנחיתה שלהם. ואחר כך זה מתחיל להצטבר, יש אנשים שהתאמתו ביום 1 עד 3, ו-4 עד 6, ו-7 עד 8 וכו'. זאת אומרת, ביום הנחיתה, רק 3% מבין החולים יהיו מאומתים. המחשבה שאתה תבדוק את כולם בכניסה ובצורה של קסם תגלה את כל החולים ותכניס אותם לבידוד ותפתור את הבעיה היא לא נכונה. אנחנו כן נבדוק איך אנחנו יכולים בכל זאת לקדם בדיקות בשדה התעופה. זה משהו שהוא נבנתה שם מעבדה בין היתר גם לצורך הזה, אבל יש פה בעיה חוקית כרגע שאין יכולת במדינת ישראל לחייב אנשים בבדיקה בכלל. זאת אומרת, יש הבדל בין האמירות לבין המעשה שיכול להיעשות בפועל. אנחנו כן הולכים לבדוק את הנושא הזה של בדיקות בכניסה לישראל. אני רק רוצה להגיד שוב, שלא תהיה למישהו אשליה שבבדיקות בכניסה בנתב"ג אנחנו נגלה את כל החולים. אנחנו נגלה 3%. אני רוצה רגע לחזור איתך לנושא הקודם של באמת אותו מספר, אותו מדד שאתם רציתם לקבוע באשר להתקדמות להחמרות ומגבלות נוספות. למה משרד הבריאות לא קבע איזשהו מספר עד עכשיו, וכשאתם מדברים על הנושא הזה עם קבינט הקורונה, איזה תגובות את מקבלת שם? איזה מספר לא קבענו? לא של מספר מאומתים יומי כדי ללכת למגבלות חמורות יותר. או כל מדד אחר? או... זה מה שהוצג לקבינט. 2500. משרד הבריאות, לא. משרד הבריאות עובד לפי מדדי תחלואה. אנחנו אנשי מקצוע, אני רופאה. אני לא מתעסקת בסיסמאות וכותרות, אני מתעסקת בנתונים ובמדדי תחלואה. ואנחנו אומרים מהיום הראשון שאנחנו מתעסקים בזה, שהדרך לנהל נכון ואחראי וזהיר את המגפה הזאת,
זה לראות מה קורה עם התחלואה, ולפי זה להחליט את הצעדים. עם כל כמה שזה קשה, וזה קשה, הרבה יותר קל לכולנו, גם לי, להגיד בתאריך הראשון לראשון יקרה משהו. אבל אז זה אומר שאנחנו מנהלים את המגפה הזאת בלי קשר למגפה עצמה. אנחנו כל הזמן מדברים, בוא נסתכל על מדדי התחלואה, בוא נחליט מה אנחנו עושים, פותחים, סוגרים, מתקדמים, חוזרים אחורה, לפי מדדי תחלואה. ובגישה הזאת אנחנו פועלים כבר חודשים. במסגרת הגישה הזאת, אנחנו הבאנו לקבינט את ההמלצה של משרד הבריאות, שאומרת שאנחנו צריכים להגיע לריסון מהודק, כשאנחנו במקדם הדבקה של מעל 1.2, ומספר מאומתים יומי מעל 2,000. לא, אז אני שואל אותך, את זה אנחנו יודעים. אחד משני המקרים האלה. ובהחלט הבאנו מספרים, אנחנו הבאנו מספרים. את זה אנחנו יודעים, אני שואל אותך דווקא לשלב הבא. כלומר, האם אנחנו מדברים על, דיברתם בשבועות האחרונים, לא נגיע עוד פעם ל-9,000 מאובחנים ביום. אז השאלה היא, בהנחה ואנחנו מתקדמים ל-2,500, מהי המדרגה הבאה שלכם? אז יש, לכל הדבר הזה יש מדדים, אני יכולה להסביר אותם אם אתם רוצים, אבל ההחלטה שאנחנו לא עושים את זה ב-2,000 ומקדם הדבקה 1-2, אלא ב-2,500 ומקדם הדבקה 1.32, זה בסוף הייתה החלטה של הקבינט, עם איזשהו ניסיון לתת עוד זמן לתהליכים שמנסים לעבוד איתם, שזה לסגור את הרשות הפלסטינאית, לטפל ביבוא של התחלואה וכו' וכו', לראות שהם עובדים ולתת זמן בלי לסגור את המסחר. אבל כל התוכנית מבחינת משרד הבריאות היא מאוד ברורה, גם לכיוון השלילי וגם לכיוון החיובי, אם מקדם ההדבקה הולך ועולה. אנחנו מדברים על מצב שבו בנתונים שבהם עליהם החליט הקבינט נכנסים לריסון מהודק, ועושים את זה במשך 3 שבועות. אם במשך 3 שבועות מקדם ההדבקה לא יורד מתחת לאחד, סימן שהריסון המהודק שלנו לא עובד, כן. ואז אנחנו צריכים ללכת לכיוון של סגר, עם מגבלות יותר משמעותיות. כל הדבר הזה נתמך בנתונים, במספרים, בתחזיות, בהערכות, גם מהגל הקודם, וגם תחזיות שאנחנו כל הזמן עוקבים אחריהם, כך שהדבר הזה הוא לא סתם סיסמאות שעפות באוויר וכותרות, ברור. אלא מבוסס על מדדים, כי ככה צריך לנהג את זה. היית אומרת, גברתי, שהקבינט משחק באש? הייתי אומרת שהקבינט לוקח הרבה מאוד שיקולים בחשבון, אני לא מזלזלת בהם, השיקולים הכלכליים חשובים, השיקולים החברתיים חשובים, ותפקידו של הקבינט לאזן את השיקולים האלה. התפקיד שלנו כמשרד הבריאות זה לשים דגש על השיקולים הבריאותיים, ולהגיד מתי אנחנו צריכים להניף פה דגל ולהגיד אסור שאנחנו נחזור למספרים של הגל השני, אסור. ולכן אני הולך איתך יד ביד, גברתי, ולכן, לפי מה שאני מבין, הקבינט צריך לקבל הכרעות עכשיו, להכריע, עכשיו, אני חושבת, לא להמתין. הקבינט הכריע, והקבינט הכריע שאנחנו במדדים שאמרתי אותם כבר, אני יכולה לחזור עליהם עוד פעם, אנחנו הולכים למצב של ריסון מהודק, הקבינט הזה כבר, ההחלטה הזאת כבר התקבלה, יחד עם זה שהיא לא התקבלה ברוב קולות, והייתה התנגדות מבין שרי הממשלה. זאת אומרת, ההחלטה כן התקבלה, וזה דרך אגב מה שהיה חשוב לנו. בישיבת הקבינט הזו היה חשוב לנו שהקבינט יגיע להחלטה שמבוססת על מדדי תחלואה, ולא יגיד בוא נמשיך לעקוב, בוא נמשיך לעקוב. לא. בוא נשים את הגבול, איפה אנחנו עוצרים. זה סוג של טייס אוטומטי בעצם. אנחנו כרגע, אנחנו לא בטייס אוטומטי. טייס אוטומטי זה אומר שלא עושים כלום, ששמים את הכפתורים ונותנים למטוס לטוס. טייס אוטומטי זה אומר שהתקבלה הכרעה, 2,500 זה מספר שבו מופעל השלב הבא. העידו. נכון. נכון. אז זה טייס אוטומטי, אוקיי. ואני חייבת להגיד שאנחנו עושים הרבה מאוד מאמצים כדי לוודא שמקדם ההדבקה יורד, שלא נגיע לדבר הזה. אנחנו לא יושבים ומחכים שהמספרים יעלו. אוקיי. אז בואו נת... אבל למרות שלפי המספרים שכרגע מתרוצצים על המסכים, עושה רושם שנגיע אולי עוד השבוע. זאת אומרת, עם כל המאמצים שלכם, יכול להיות שלא... המאמצים כבר too late, כי תמיד זה בא בדיליי. ויכול להיות שביום חמישי כבר נדווח על 2,550 איש, ואז ריסון מהודק. חשוב להגיד שאנחנו לא מבססים את זה על מספר של יום אחד, אנחנו לוקחים ממוצע שבועי, אנחנו יודעים שבשבתות המספרים יותר נמוכים, באמצע השבוע מספרים יותר גבוהים, אז אנחנו כן לוקחים מספר מאומתים יומי, אבל הממוצע השבועי שלו. זאת אומרת, יום אחד שיהיה מעל 2,500, זה לא מה שיביא לסגר במדינת ישראל, אלא זה צריך להיות משהו שאנחנו אומרים, זה באמת הגענו לרף הזה, כשאנחנו כבר מסתכלים על נתונים של ממוצע. אוקיי, בואי נעבוד קצת על החיסונים. ראיתי הבוקר ראיון של אדיר ינקו עם הפרויקטור. אני רוצה רק להגיד משהו על החיסונים. כן, כן.
ולחבר את זה לדבר הקודם. Yeah. אני חושבת שמאוד חשוב שכולנו, כולנו, לא נהיה באווירת סוף קורס, כמו שאומרים, בגלל החיסונים. החיסונים זה תקווה גדולה, והחיסונים זה באמת אור בקצה המנהרה, אבל הוא בקצה המנהרה. עד הקצה הזה, עד שתהיה השפעה לחיסונים האלה, זה יהיה לפחות מרץ. אנחנו תחשבו שצריך כדי שהחיסונים האלה יביאו אפקט, החיסונים יש להם יעילות מאוד גבוהה. אנחנו צריכים שציבור נרחב יענה להתחסנות, וגם אז יש חיסון אחד, אחרי שלושה שבועות יש את המנה השנייה. אנחנו צריכים להחזיק מעמד לפחות עד מרץ. ולכן התחושה הזאת שהנה החיסונים הם כבר פה, אפשר לשחרר, חשוב מאוד שכולנו לא נשחרר. לא בהתקהלויות ולא בלעשות פעולות שלא מותרות וכל מיני אנשים שפותחים כל מיני דברים שכרגע אסור. זה בדיוק הזמן להדק, להבין שיש לנו עוד לא הרבה זמן, אבל אנחנו לא יכולים להגיע למספרים הגבוהים האלה, הם יגיעו הרבה יותר מהר מאשר החיסון. אז האם היום... את זה אנחנו צריכים להגיד ביחד. האם את יודעת להעריך שהיום אגף הרוקחות של משרד הבריאות, או משרד הבריאות לצורך העניין, יאשר את השימוש בחיסון של פייזר? אני מאמינה שאנחנו נאפשר, יש אישור של ה-FDA, לא, אני מדבר על האישור הרגולטורי בישראל, האם, מתי להערכתך זה יקרה? זה יקרה היום, מחר, לקראת השבוע הבא? בהחלט, אני מאמינה שזה יקרה בימים הקרובים, יש כמה תהליכים שאנחנו מנסים לבצע במקביל, אבל זה בהחלט יקרה, בוודאי. במה זה תלוי האישור כרגע? כלומר, מה אתם בוחנים, למה האישור לא ניתן עד עכשיו בעצם? מיום חמישי, מיום שישי? יש... מה שאנחנו היינו מאוד מעוניינים לעשות זה בדיקה של, יש תהליך שבו מעבדות חיצוניות, אני אתחיל מההתחלה. פייזר כשהיא משחררת משהו היא בודקת במעבדות שלה את החיסונים עצמם, את התרכיב מה נמצא בתוך החיסון. בדרך כלל אחרי שמשחררים חיסון לוקחים דגימה של חלק מהעוצבות ובודקים אותה במעבדה חיצונית שלא קשורה לגורם שמייצר את החיסון ובודקים שבאמת מה שיש בתוך החיסון זה מה שאמור להיות שם. התהליך הזה הוא תהליך שנעשה בצורה מקצועית על ידי מעבדות, אין בארץ ישראל מעבדות כאלה שעושות את זה ולכן המעבדות הן מעבדות באירופה. אנחנו מאוד מעוניינים במשרד הבריאות לעשות בדיוק את אותו תהליך שתמיד עושים כדי לתת ביטחון לאזרחי מדינת ישראל וגם לנו שהדבר הזה נעשה לפי כל הצעדים ולפי כל הכללים כמו שאנחנו עושים תמיד, לא מעגלים פינות ולא מקצצים בבטיחות. ולכן, למרות שה-FDA אישר את השימוש, כן. ובארצות הברית התחילו בשימוש בחיסונים, בלי בדיקה מדגמית של העצבות, הם אמרו, אנחנו עובדים עם פייזר במשך הרבה מאוד שנים, יודעים שמה שהמעבדות של פייזר בודקות זה נכון ומהימן ורציני, ואנחנו סומכים על זה. אפשר גם ללכת בגישה הזאת, אנחנו כרגע מעוניינים בכל זאת לבדוק את העצבות במעבדות באירופה, ועושים את זה ברגעים אוקיי, אז יום רביעי הבא, להערכתך, מתחילים כרגיל, כן? זה קודם כל עם פייזר. או יום ראשון הצוותים הרפואיים. בהחלט. ויום ראשון הצוותים הרפואיים. בהחלט, אוקיי. עכשיו, להערכתך, תוך כמה זמן יחוסנו פה מיליוני ישראלים? אני חושבת שזה בעיקר תלוי בהיענות האוכלוסייה. היכולת של מדינת ישראל היא לחסן לפחות 3 מיליון אזרחים עד אפריל. יש יכולת לקופות, הקופות הציקו תוכניות עבודה מאוד מאוד מרשימות, ואגב אני רוצה לשבח אותם על ההתגייסות שלהם ועל העבודה שלהם. ביחד עם משרד הבריאות יש פה... תהליך לוגיסטי מאוד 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 מורכב, ובאמת כל הקופות וכל הגורמים בתוך משרד הבריאות עובדים ביחד כדי לגרום לזה לקרות. אז הולך להיות פה מבצע חיסונים משמעותי, עם יכולות משמעותיות של קופות החולים, לחסן ביום הרבה מאוד אנשים. אנחנו נוכל להגיע, אני מאמינה, לפחות 3 מיליון עד אפריל. אבל כאן זה יהיה עניין של באמת, אני מתחברת למה שעדווה אמרה, להסביר בצורה טובה, לענות לשאלות בצורה כנה, לשקף את הנתונים לציבור, כדי שהם ידעו עד כמה זה באמת בטוח, וירגישו בנוח לבוא להיבדק ולהתחסן, ואנחנו נעשה את כל המאמצים. זהו, זה גם תלוי בכם, צריך לומר את זה, זה תלוי בכם, השקיפות, הנתונים, ההסברה, להילחם בדיסאינפורמציה, בהפחדות, וכו' וכו', אדיר. נכון. להערכתך תוך כמה זמן... אחד הדברים שאני רוצה להגיד זה שאנחנו מקימים ועדת מעקב לחיסוני קורונה. זה משהו שהוא מאוד מקובל כשנכנס חיסון חדש. בדרך כלל משרד הבריאות מקים ועדת מעקב, לראות את הנתונים, לקבל את הנתונים של המתחסנים ולראות את הנתוני בטיחות ויעילות של החיסון. זה לא משהו חדש. הוועדה הזאת תהיה ועדה מאוד מיוחדת. אנחנו רוצים שהיא תהיה מורכבת גם מאנשים מהציבור, תהיה שקופה לציבור כל הזמן. אין לנו מה להסתיר. אנחנו רוצים שהציבור יראה את הנתונים, ולכן
יהיו בוועדה גם אנשים של משרד הבריאות, גם אנשים מקופות החולים, גם אנשים מהציבור, מהאקדמיה, ואנחנו נמצא את הדרך לעשות את זה בצורה הכי שקופה לציבור ואונליין, כמה שיותר, כדי שתראו איזה נתונים באמת יש של בטיחות של החיסון הזה. להערכתך, הפנקס הירוק, הדרכון הירוק, איך זה בעצם הולך לראות? כלומר, איך המציאות של אלו שיבחרו להתחסן הולכת להיות שונה מאלו שיבחרו לא להתחסן מבחינת מה שאתם מתכננים? אז קודם כל חשוב להדגיש שאנחנו לא רוצים לעשות פה איזושהי מניפולציה, ולהגיד לאנשים אין חובת חיסון, אין חובת חיסון, אבל בפועל לאנשים שמקבלים חיסון יש כאלה יתרונות, יש כאלה יתרונות שאנחנו כאילו מכריחים אנשים להתחסן, אנחנו לא. לא, אז אני אסביר. אנשים שמתחסנים יוכלו לקבל בעצם סטטוס בדומה למחלים, שזה אומר שהם באים במגע עם חולה מאומת, הם לא נדרשים לבידוד, שהם חוזרים מארץ אדומה, הם לא נדרשים לבידוד, והם לא נדרשים לבדיקות סקר. אתה רוצה לרדת לילה, צריך בדיקת סקר ב-72 שעות לפני, אנשים מחוסנים לא יידרשו לבדיקה הזאת, ואני חייבת להגיד שאנחנו גם מסתכלים על העתיד, שאני מקווה שיהיה יותר ורוד, שבו אנחנו נוכל לפתוח יותר דברים במשק, והפתיחה תהיה פתיחה זהירה, ובחלק מהמצבים בתלות בבדיקות בכניסה. אז אנשים שעברו חיסונים, כמו גם מחלימים, לא יידרשו לבדיקות בכניסה. אבל חייבים להגיד לכל הציבור שהמטרה היא פה לא לייצר מקום שבו רק מתחסנים ומחלימים יכולים להיכנס. בכל מקום כזה תהיה יכולת כניסה גם לבן אדם שלא יתחסן, הוא רק יידרש לבדיקת קורונה. לגבי מסכות, אתם שוקלים בעניין הזה פטור ממסכות למי שיתחסן או שזה... כרגע לא יהיה... מבינה את השאלה, כרגע לא יהיה פטור ממסכות, כרגע גם האנשים שמחלימים אגב נדרשים למסכות ולריחוק חברתי כמו כל אחד, יש לזה הרבה מאוד סיבות, אני יכולה לפרט אותם, אבל כרגע הכללים הבסיסיים של מסכה וריחוק חברתי יהיו תקפים לכולם, okay. גם למחלימים, גם למתחסנים וגם לאלה שבחרו שלו. אז בשבוע הבא מתחילים לחסן, עוד לא דיברנו על מודרנה, שגם אלה חיסונים, אגב, הייתה פה שאלה של כלנית קיי מקופת חולים כללית, כמה חיסונים יגיעו? האם תהיה הזרמה של חיסונים לכל הקופות? הם מוכנים, השאלה אם יש במחסנים שלכם מספיק חיסונים. אז אני יכולה להגיד שאנחנו עובדים מסביב לשעון באמת להביא לפה כמה שיותר חיסונים וכמה שיותר מהר כדי לחלק אותם לקופות ושזה יהיה זמין לכל הציבור, וברגע שיהיה לנו מספיק חיסונים אנחנו גם נגיד חברים זה פתוח, מי שרוצה אנחנו כבר לא צריכים תיעדוף, מי שרוצה יכול לבוא להתחסן. אנחנו עובדים מאוד מאוד קשה במשרד הבריאות, הרבה מאוד גורמים okay. מול פייזר ומול החברות האחרות כדי לדאוג שזה יקרה. שנה מהיום להערכתך אנחנו בלי מסכות בכלל? וואו, שאלה קשה, אני לא טובה בתחזיות, אני אשת מדע. אני מקווה שלא, אבל זה בטח לא יהיה בחודשים הקרובים. שנה מהיום, אני מקווה שכן. התרגלנו, זה פריט אופנתי. דוקטור פרייס, תודה רבה לך שדיברת איתנו הבוקר הזה, תודה רבה. בשמחה רבה.